גבוה, להפעיל אותה, ובאחד לנגוע, לקוות שהנה הנה היא באה, אתה רגע רגע בא, אז הנה היא באה, אוי אוי, הנה היא באה, אוי אוי, הנה היא באה, אוי אוי, הנה היא באה, אוי אוי. זה הזמן להתעורר ולהסתכל גבוה אל השמיים מעל להביט, כמה שיותר לנגוע, לקבל את כל מה שקורה, את כל מה שקרה.